לכם. עכשיו, כשאנחנו כבר יודעים מה זה מדע אזרחי ומבינים למה מדובר בהתפתחות משמעותית, הגיע הזמן להכיר את אחד החוקרים הראשונים בתחום, שבוחן מיפוי השתתפותי, מדע קהילתי ותרומתם לחיים טובים יותר בערים ב-25 השנים האחרונות. פרופסור מוקי חקלאי, חוקר מערכות מידע גיאוגרפי מ-UCL, University College London, הוא מנהל שותף של מעבדת המדע האזרחי האקסטרימי, המקדמת את השימוש בכלים של מדע אזרחי בקרב אוכלוסיות מודרות, מקהילות מיערות הגשם של קונגו ועד שכונות שוליים בלונדון. מטרתו, שכל קהילה, ללא תלות באוריינות שלה, תוכל לאסוף ולנתח מידע על סביבתה כדי לשפר אותה. שלום מוקי, תודה שהצטרפת אלינו. שלום, נחמד להיות פה. אז לפני הכל, איך הגעת מחקר גיאוגרפיה ומערכות מידע למחקר בעזרת מדע אזרחי ועל מדע אזרחי? המחקר שלי התחיל מהתעניינות בנושא של נגישות הציבור למידע סביבתי. ובסוף שנות ה-90 הייתה התעניינות רבה בנושא הזה, אבל בעיקר מכיוון הרשויות ששחררו מידע לציבור. אבל מה הציבור רוצה לעשות עם המידע הזה? הצורה היחידה שבה היה אפשר להבין מה אנשים רוצים לעשות עם המידע, זה היה לערב אותם, להתחיל לשאול שאלות, להראות את המידע שנהפך נגיש, ולהתחיל לחקור עם קהילות שונות מה הם רוצים לעשות עם המידע הזה. ואז די מהר הקהילות התחילו להתלונן על מה שהם ראו על המסך. והם אמרו, זה לא מייצג את החיים שלנו ואת המצב הסביבתי בשכונה שבה אנחנו חיים, והם התחילו לרצות לאסוף מידע סביבתי. כלומר, עברנו מנגישות למידע לייצור מידע, ומשם המרחק למדע אזרחי הוא די קצר. למרכז שהקמת קוראים מדע אזרחי אקסטרימי, ומה בא לידי ביטוי הקיצוניות שלו? איך זה שונה ממודלים אחרים של מדע אזרחי? אז זה אחד הדברים שבאנגלית זה נשמע יותר טוב. אז גם ביידיש, האקסטרים, ביידיש אגב. כן, וזה בא מ-extremities, מהקצוות של מדע אזרחי. כלומר, כשמסתכלים על מדע אזרחי בכללותו, אנחנו רואים הרבה מעורבות של אנשים בעלי השכלה גבוהה. אפילו בהרבה פרויקטים יש מעורבות יתר של אנשים עם דוקטורטים. וזה לא מייצג את האוכלוסייה בכללותה. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על אנשים שהם חסרי כל השכלה, הם בעיקר מודרים ממדע אזרחי. בנוסף לזה, אנשים בכל רמות ההשכלה מודרים מכל התהליך. הם בדרך כלל מעורבים באיסוף נתונים, או בניתוח תמונות במחשב, או משהו פשוט יחסית. אבל לא ביצירת השאלות ובניתוח התוצאות ובשימוש בתוצאות. אז זה בעצם פותח את ההזדמנות לחשוב על איפה יהיה הקצה של מדע אזרחי. והמקום שבו זה מתחבר זה במעורבות של אנשים שהם בלי השכלה, שמסוגלים להתחיל את התהליך, לשאול את השאלות, לנתח את הנתונים ולהשתמש בתוצאות. וזה בעצם הסיבה שבה אנחנו פועלים, הסביבה שבה אנחנו פועלים ויוצרים גישות חדשות למדע אזרחי. אני לא מבינה, אם אנשים שאין להם השכלה מדעית, שלא למדו מדעים, שאולי אפילו הם לא אורייניים, ולא עשו מחקר קודם לכן, מסוגלים להוביל מחקר, לשאול את שאלות המחקר, לבצע את המחקר, להבין את הנתונים, אז למה צריך ללמוד מדע ולמה צריך מדענים? אז מדענים הם מאוד חשובים גם בתהליכים כאלה, בגלל שכשאנשים שואלים שאלות על הסביבה שלהם, למשל נושא של זיהום אוויר מפעילות תעשייתית בשכונה שלהם, או השפעה של כריתת עצים על הסביבה שלהם, הם בעצם רוצים עזרה ממומחים חיצוניים שיעזרו להם בלהבין את מה שקורה, אבל עדיין השאלה עצמה באה מהקהילה. ובנוסף לזה,
האנשים שנמצאים במקום המסוים הזה, הם מסוגלים לאסוף נתונים בזמנים ובאירועים שהמדענים לא מסוגלים להיות בהם, בגלל שמדענים מעצם עבודתם לא יהיו בכל מקום כל הזמן. אז מה שאנחנו מתכוונים אליו זה בעצם שיתוף פעולה. זה לא איזה תהליך שבו הציבור מחליף את המדענים, אלא עובד בשיתוף פעולה עם המדענים לפתור בעיות שונות. בשנים האחרונות מדע אזרחי הפך לבאזוורד רציני. המון חוקרים ומוסדות רוצים לעשות מדע אזרחי, או לפחות לומר שהם עושים מדע אזרחי. מה גבולות הגזרה של התחום הזה? מה נחשב ומה לא נחשב מדע אזרחי? זאת שאלה מאוד חשובה, ושאלה שהאגודה האירופאית למדע אזרחי, the European Citizen Science Association, התעסקה בו בשנתיים האחרונות. באמת, בגלל שהרבה אנשים מתעניינים במדע אזרחי, חשוב להגדיר איפה עובר הגבול. למשל, אם מישהו עושה שאלון לציבור הרחב, יש מעורבות של הציבור במדע, אז האם זה מדע אזרחי? או האם כשעושים מחקר קליני עם חולים והחולים מדווחים על המצב שלהם, האם זה מדע אזרחי? אז התשובה היא לא בשני המקרים האלה, בגלל שהמשתתף לא נחשב משתתף פעיל במחקר, אלא יותר סובייקט של החוקר, ובעצם משתמשים במושג סובייקט כדי להגדיר את התפקיד של המשתתף במחקר. באופן כללי יותר, היה צריך להגדיר איזה היבטים של פעילות ייחשבו בתור מדע אזרחי, ואיזה היבטים יוצאים מתוך התחום הזה, לא נחשבים כחלק מהתחום, ולצורך זה עשינו מחקר והתייעצנו עם הקהילה המורחבת של אנשים בתחום של המדע האזרחי, ומתוך זה יצא מסמך שנקרא ההגדרות של מדע אזרחי או Characteristics of Citizen Science, והמסמך הזה מגדיר את גבולות הגזרה של מדע אזרחי. תודה רבה לך, פרופסור מוקי חקלאי, מהמחלקה לגיאוגרפיה והמרכז למדע אזרחי קיצוני, University College London. תודה רבה.